in the air. Come on. מה קורה כולם, כאן אילאי, ולפי השם אתם תזהו כבר על מה הסרטון מדובר. עכשיו קצת לילה אז אני מדבר חלש. זה סרטון על איך אני מצלם ומקליט את הסרטונים שלי. אז בואו נתחיל. אני מצלם עם מירילי סקשן. כן, זו אחלה תוכנה, אני מאוד ממליץ. עם ההגדרות האלה, AVI, CCP, זה פה ככה זה לא משנה, זה לייבסטרים, אני לא יודע איך. פה אתה מקליט, כאילו, אם אתה רוצה נגיד להקליט לקומנטר את הכל שלך לפני ולהדביק לגיימפליי, על ככה אני עושה. אוי, מה זה קפץ פה רגע? בנצ'מרקינג, אני לא יודע מה זה כל כך. נבדוק מה זה אחר כך. סקרינשוט. וזה הסטינגס. זה כאילו אלה שלי. עוד כיס שלי. אתם יכולים להשתמש אחרת. היא מאוד נוחה. יש לה... בטעות לחצתי על המצב משחק, אז סיים לי את הסרטון. אז לא ללחוץ על זה אם אתם מצלמים נגיד את המסך. והאמצע זה נגיד לסיסגו, כל מיני דיירקט אקס, כאילו משחקים. פה זה ריג'ן כאילו, אני אחרי זה אראה לכם. זה משהו לאחר כך. זה מראה את כל הסרטונים. זה מה שאני מצלם בינתיים, זה כאילו הסרטון הקודם שבטעות נעצר לו. אוקיי, בואו נראה לכם בינתיים. כאילו, קישורים, איך להוריד את זה. אני הורדתי את זה דרך מדריך, את ההורדות עצמם אין לי. אני בדסקריפשן אפנה אתכם לערוץ It's Daniel, מי שמכיר סבבה לו, מי שלא מכיר לכו תבדקו אותו, אחלה ערוץ, אני ממליץ. לא חבר שלי, הוא לא מכיר אותי, אבל הוא יודע, כאילו יש לי אותו בסקייפ. הוא עשה את המדריך ואני מאוד התרשמתי ואני משתמש בזה, והוא מסביר הכל על איך להוריד את התוכנה. כאילו, וגם את הסוני וגאס, אבל לסוני וגאס נגיע אחר כך. עכשיו אתם הולכים, כאילו חזרנו, עכשיו אתם הולכים לראות סרטון שעשיתי בינתיים. קראתי לו ככה אותו עם שגיאות בכוונה, אני לא יודע למה, אם תפגר משעמם לי בבית. אנחנו לבד בבית וזה מפחיד, לא סתם. כאילו, כן, זה הופך את זה ל-AVI, בוא נראה. סרטון, תעבוד. זה עובד? הנה, זה הסרטון. ישמעו קצת רעש. תראו איזה סקין חמוד יש לי. סליימים מעצבנים בכל מקום, כבשים. שכחתי שאפשר לעשות ככה. טוב, זהו. למה הראיתי לכם את הסרטון הזה? זה כאילו, איך זה מראה את זה, אבל אולי זה כאילו קצת כאילו ירידה בפריימים, כי אני מצלם וזה צולם, אבל ברגיל אתה רואה את זה 40 עד 50 FPS אצלי במחשב. נראה לי שהתוכנה עצמה מעלה כי פה אתה בוחר לאיזה תיקייה, אני בחרתי לוידס, זה התיקייה שלי. היא מעלה את ה-FPS למחשבים שיש להם GTX,
780 או 870 פלוס, כאילו ומעלה, או משהו כזה. וזהו, רק פה אני מצלם על 60p, 720p, AVI, אלא אם כן אתם רוצים משהו אחר. מייקרופון always record, אם אתם מצלמים סקייפ זה, System Sounds, אם אתם רוצים System Sounds. לייבסטרים, אני באמת שלא יודע. באמת שאין לי מושג מה זה לייבסטרים. כאילו איך אני הולך להתעסק עם זה, לייבסטרים אני בטוח יודע. זה פשוט סקרינשוט, בוא נראה. זהו, סקרינשוט. כאן זה Export Settings, HUD Settings, Microphone Settings. זה נגיד נראה לי למצלמת ובקאם, איפה לשים אותה על הסרטון, אבל עדיין לי מצלמה טובה, אולי אני אעשה פייסקאם בעתיד, לא עכשיו. טוב, נחזור אליכם על איך מרנדרים את הסרטון. חזרנו חברים, ואנחנו כאן בווגאס פרו 12.0. זה הגרסה שעוד פעם, it's דניאל, מדריך, הוא יסביר לכם הכל. אני אסביר לכם את הדברים שאני זוכר ויודע. מה שאני איתו פה זה נראה לי מאסטר ווליום, אני אשאיר את זה כאן איפה שזה היה. אוקיי, איך עורכים את הסרטון קודם כל? אתה הולך לפייל, אימפורט, מדיה, מחפש את זה, אני שמתי שזה יהיה על התיקייה הזאת, בוא ניקח את האוטו נגיד. בשביל זה צילמתי, בשביל זה. אתה מעלה את זה לכאן. פה, yes. אתם שומעים את זה? פה הוא מראה גם עם לגים וגם עם איכות נוראית, כי הוא עדיין לא מרונדר. זה, כאילו, הווליום זה הסרטון עצמו. אתם רואים? בואו ננסה נגיד ככה. הנה אתם רואים, פה אתה יכול להריץ מהר נגיד. כאילו לעבור על כל הסרטון. fade in, fade out, זה אתה עומד כאן ככה עד שאתה רואה את החצי עיגול הזה, ואז אתה נגיד עושה ככה. לא יודע, נגיד ננסה ככה, fade in, fade out. אף פעם לא ניסיתי fade in, fade out, נראה לי שזה סתם בזבוז. לדעתי. בואו נראה את זה עם fade in, fade out. וואו, רגע. אתם רוצים fade out ו-fade in בסרטון? תכתבו בתגובות. זה יוסיף הרבה לדעתי. זה דברים כאילו לדעתי חשובים בקקי של העריכה. אני קורא לזה קקי של העריכה כי אני לא כל כך אוהב לערוך. אני אלמד יותר פוטושופ וזה כשהערוץ יגדל. וואו. פייד, שתוק, עצור כאילו. פייד אאוט, פה, מה שעשיתי, לקחתי את כל זה, אתה מסמן את זה כאילו כשאתה רוצה לקחת לרנדר נגיד, איך אתה מרנדר? כאילו אם יש לך את הסרטון מוכן איך שאתה רוצה, אתה לוחץ פעמיים, ואז זה מופיע לך שתי אלה, אתה עושה עד לאיפה שאתה רוצה שהסרטון יהיה. ואם נגיד אתה רוצה לצרף עוד משהו, אז אתה עושה ככה. שנייה פייל, בוא ניקח נגיד סתם. אימפורט, מדיה, מה זה? לא, זה אחד מהאלה שלי. אז בוא נגיד עוד פעם, נצרף את הסרטון. עוד פעם, שיהיה לו פעמיים. ופה נעשה עוד פייד אאוט. פעם נעשה פייד אאוט ככה, לא באמת. נו, זהו. אתה מעביר את כל הקקי הזה. לראות שזה עובד, אתה צריך להצמיד אותה ממש. נראה אם זה עובד, כי בדרך כלל זה עובד לי. פייד אאוט.
פייד. עכשיו כאילו כן זה עוד פעם, אבל נראה אם הפייד אאוט עוד פעם עובד. כאן זה לא ככה יראו את זה. זה ככה לפני רינדור. ואם נגיד אתם רוצים סתם לקחת פה את הסאונד, את הסאונד הזה. רגע, שנייה. אז אתה לוקח מוחק את הסאונד. וזה נגיד זה. בואו ניקח אותו בלי הסאונד. אוקיי, בואו נגיע לשלב שכולם חיכו לו אולי. איך לרנדר את הסרטון? הוא טוען רגע, חיכו. זה איך שאני ממליץ. Customize Gameplay. רגע. אתה צריך לעשות את זה. כאילו, קודם כל התיקייה שאתה רוצה שזה ירנדר אליה. בואו, זה אמור להיות ככה, Windows Media, Video V11, זה לא יראה לכם את זה ככה. תחפשו Media, Videos V11. רגע, Match Project Settings. בואו נראה Media, Video. נראה לי שזה, רגע, זה נראה לי זה, האחרון פה. עכשיו שואו פייבור, אוי, קיבלתי הודעה בסקייפ, בוא נראה, ציינתי לצלם איתך, אני עושה סיר, אני מצלם עדיין, זה מי שמכין לי את האינטרו. אוקיי, אז אני רק אראה לכם איך אני ממליץ. קודם כל תשנו את זה לשם שאתם רוצים, include audio, מוד CBR, ככה, וידאו. תשאירו את זה על ככה. תבדקו שנראה לי זה אמור להיות כאן. נראה לי שתעשו ככה על בסט. תעברו על זה, כאילו זה איך שאני עושה. אוי רגע. מה זה? טוב, אתם תרנדרו על זה. כאילו נגיד אני עכשיו מרנדר על זה. מה הוא רוצה? האינטרו שלנו מוכן. שלח עוד מעט. אוקיי, עכשיו הוא מרנדר, ככה זה יראה לכם את זה. אופה, הוא כבר ב4 כי הסרטון הוא די... וואו, הוא מרנדר די מהר סרטונים קצרים. אין אתם זוכרים שעוד היה נינג'ה גיימר זה מים ועשיתי סרטון ארוך? לקח לו איזה חצי שעה לרנדר את זה. חצי שעה יותר. תרנדרו לדעתי על קונן, חבל לשים קישור לערוץ שלי בתיאור. סבבה. צריך לרנדר על קונן, שלדעתי נראה לי, בוא נראה, על הקונן שיש בו כאילו יותר מ-100 מגה-בייט, כי נגיד הלוקל, כן, יש לי כאלה די גרועים כי אני מהלפטופ שלי מצלם את זה, ועוד מעט הולכים לקנות לי מחשב חדש. קישור הזה, זה לערוץ שלך. סליחה, פשוט מי שמכין לי את האינטרו יש לו גם ערוץ, אני אצלם איתו מחר נראה לי. זה לערוץ שלך בטח, כי אבל הופה, תראו, זה כבר ב-38. אני אחזור אליכם אולי שזה יסיים לרנדר, או שאתם רוצים לראות את התהליך? טוב, אני אחזור אליכם שזה... חזרנו יא חמודים. זה סיים לרנדר. או אתם עושים open או open folder. אני מעדיף לעשות open folder. הנה זה untitled WMV. אני מציע לרנדר את זה. בואו נעשה נגיד סתם סרטון הדרכונת, ככה אני קורא לזה. עכשיו תעשה no. זה הוא ספרי זה, ומחר ב8:30 עד 9 אנחנו נצלם סרטון.
טוב, זה בערך זה. טוב, אני רק אראה לכם איך זה נראה מצד מנהל הערוץ, כאילו. לעשות, כאילו, איך הכל עובד. אני אכנס לאינטרנט. אני רק אתנתק אני רק אוסיף, אוי ואבוי, יש לי מלא קפיצות כאלה. אני רק אצא מהמשתמש שלי, אכנס לערוץ. מה יש לו? 321. מצאתי. מה מצא אותו? אפיקרומן? זומבוי נוקליר. סבבה. אני אשמע את השיר ויחזור אליכם כי אני חייב. ממליץ על השיר הזה, אחלה שיר, זומבוי נוקליר אנד אפ. ככה תכתבו. אני רק אכנס זה כמו שהבטחתי לכם, זופרות MC. זה אני, תימני, אוי זה פעם זה. יש לי גישרון טבעי למוזיקה. כן אחי. מגיע לו פירגון של סמיילי ממני. רק אכניס את הסיסמה שלי. אתם בטוח לא תדעו את הסיסמה הסופר ארוכה ולא מוכרת הזאת. אוקיי, אז ככה זה נראה. My channel. אני הולך ל-My channel. זופרות MC, בינתיים 8 סאבים. זה הבאנר המדהים שאמרי MC היה לכיל, אני אשים קישור בדיסקריפשון. אני אעשה הרבה לייקים לסרטונים. זה הווידאו, זה כאילו, זה מה שאני מעלה. פלייליסט אין לי, צ'אנלס אין לי. בעצם יש לי קריס, וזאתי הכינו לי תמונה פעמיים. זאתי הבאנר שלה לא עבד. אני יכולה על KSI רק שתדעו. תראי, KSI. אוקיי, אז ככה זה נראה, נגיד אתה עושה upload. למי שאין לו את זה, ככה זה נראה, פה אתה עושה select files to upload. זה מה שאני אעשה. אוקיי, אז כאן לצערי אנחנו נצטרך לסיים את הפרק. מה זה קפץ פתאום מהאינטרנט. כאן נצטרך לסיים את הפרק. מקווה שנהנתם. אני נהניתי, זה היה קצת ארוך. עוד 10 שניות הוא מסיים לרנדר לי את הסרטון. 4, 3, 2, 1. אני אעלה גם את הזה. אני צריך לרנדר את האינטרו לפני שאני מעלה. מה זה? לא רוצה את זה. כן זה. אוקיי, כאן אני צריך לסיים את הפרק, את העניינים האלה אתם תשארו, אתם תחכו, תראו את האינטרו. יאללה בויוש!